הגוף נתמך במזרון, ועוד מעט אני אתחיל לספור מ-10 ל-1. בכל ספירה אתה יכול להרשות לעיניים שלך להרגיש כבדות יותר ויותר, וכשהן יעצמו אתה יכול פשוט ליהנות מהשקט. 10, העיניים מרגישות את הרצון לנינוחות. 9, הן רגועות יותר. 8, העיניים ממש כבדות. 7, הן נסגרות יותר ויותר. 6, יש נינוח של נשימה חדשה. 5, יותר ויותר רגוע. 4, תהנה פשוט מהפשטות הזאת של לתת לעיניים שלך להיכנס לעצמן. אני רוצה שתסתכל 1, 0, תיזכר כמה נינוח אתה יכול להיות, שאתה מרשה לעצמך להיכנס לשינוי. אני רוצה שתסתכל על נקודה יפה בטבע, ותביא בה. כמה נינוח אתה יכול להרשות לעצמך בהחלטה של רגע. החלטה מהירה ומודעת. להגיע למקום נעים יותר. כל כך פשוט. אני מסוגל להגיע בהחלטה פשוטה למקום נעים יותר. אם אתה משתמש בזמן הזה, הוא מוקדש רק לך, לעצמך. לעצמך להושיב את השינויים האלה שעומדים לעבור בך. להיזכר כמה אתה יכול להיות כן עצמך. אתה יכול להיות בטבעיות של עצמך, מה שיצרו אותך להיות הגרסה הכי טובה. בוא נתמקד בנשימה שלך. תרגיש את האוויר נכנס דרך האף ועובר לריאות, נשיפה. תחזור רגע לנשימה ילדית, נשימה. כשהאוויר נכנס, הבטן מתרחבת, שאיפה. נשימה דרך האף, החזקה והוצאה דרך הפה. וככה עשה 5 נשימות. הכנסה דרך האף, הוצאה דרך הפה. תרגיש בכל נשימה פנימה שאתה מכניס אוויר חדש עם אור, ואתה מוציא החוצה את האוויר השחור.
תמשך להביט בנקודת הנוף היפה הזאתי. תאר לעצמך אותה כמקום המעניין, המסקרן, נקודת תצפית כזאת שמאוד נעים לשבת בה. זה יכול להיות מה שזה עושה לך פשוט, מקום טוב, מקום שאתה אומר, פה אני אקשיב, פה יהיה לי טוב, פה הראש לי יותר פתוח. דמיין אותה כזאת. ותמשיך לנשום נשימה דרך האף. החזקה לרגע והוצאה דרך הפה. תרגיש את האוויר נכנס לריאות. הזמן הזה מוקדש לחלוטין לך. אתה יכול לתת לעצמך את הרשות ליהנות ממנו. מותר לך. שזה לא באמת משנה אם תהיה מודע לכל מה שאני אומרת. או לא מודע. או שאולי תרשה לעצמך להיכנס למסע עמוק יותר. זה באמת לא משנה. כי עצם זה שאתה נותן לעצמך להבין את זה, להרגיש את זה, להיכנס עמוק כמו שאתה. עצם זה שאתה נותן לעצמך ואתה מגלה שיש חלק בך שממש יודע לנשום עמוק. החלק הזה שיודע לנשום עמוק הוא אתה האמיתי. ואתה יכול לצפות מהחלק הזה תמיד להיות שם. החלק הזה כן מודע, כך שהגוף שלך נושם עכשיו. החלק הזה גם יודע שהשינוי הזה הוא בלתי נמנע. יש אנשים שמתאמצים כל כך הרבה להישאר אותו הדבר, כאילו זה בכלל אפשרי. אבל כמו שאני יודעת וכמו שאתה יודע, שינויים הם דברים שכל הזמן קורים. דברים חשובים ולא צפויים שאתה נותן להם להיות יכולים לשנות את החיים שלך לטובה. וחלק מהשינויים האלה כבר נוגעים בך ונכנסים לגוף שלך. עם כל נשימה ונשימה. ולחלק אתה מודע ולחלק אתה לא. והם ייכנסו בצורה עמוקה יותר כשספור 5 עד 4. 5, 4, 3, 2, 1. אני רוצה שתדמיין את עצמך רואה בתצפית בנקודה מדרגות שעולות מעלה. המדרגות שעולות מעלה אלו המדרגות של הלא מעשנים. ולמטה למטה יש שביל שיורד למטה, הוא השביל של האנשים שבוחרים להמשיך לעשן. אתה היום בחרת במשהו מיוחד. אתה בחרת להיות בשביל שעולה למעלה. אבל בכל זאת אני רוצה מבקשת שתרד למטה לרגע בשביל של האנשים שבחרו באותה הדרך, אותם סיגריות, אותה קופסה שאתה מעשן כל יום, אותו 1200 כל חודש, אותו נשימות לא טובות. בדרך הזאת אתה מחליט לצעוד. והנה אתה פוסע את הצעדים הראשונים שלך בדרך שממשיכה באותו דרך, באותו עישון, באותם הרגלים, מדרגה ראשונה, עמוק יותר. 5,
מדרגה שנייה, שלישית, רביעית, חמישית. ואתה רואה את הנוף שמקיף אותך, זה לא משנה אם הוא דמיוני, הוא הפרטי שלך. ולצדך יש עוד אנשים כמוך שבחרו באותו דרך להמשיך לעשן. אתה מסתכל על האנשים שלך, אתה אומר, הם מאוד דומים לי. גם הם משתללים, גם להם יש ליחה כל בוקר. ועוברת לשנה. ואתה יורד למטה ולמטה. יש אנשים שהפסיקו לעשן. ויש אנשים שהמשיכו איתך. הם ממשיכים להיות האנשים שסובבים אותך. ואתה מריח אותם, אתה מריח את עצמך, אתה רואה את כל הסביבה שהמשיכה להיות ככה. מאפרות וסיגריות, שיניים צהובות. ואתה יושב עם האנשים שמעשנים כמוך, ונמנע מלהגשים את המטרות שלך. והנה עוברות 5 שנים. 5 שנים שהמשכת באותם ההרגלים. אתה קם בבוקר והבריאות שלך יותר גרועה. ויש לך יותר ליחה. ותמיד אנשים קצת סולדים ממך מבחינת הריחות. אתה ממשיך ללכת בדרך הזאת. אתה מאכזב את האנשים שאוהבים אותך, שלא מעשנים. ואתה ממציא לעצמך תירוצים, ואתה אומר שאולי זה עוזר לך להיות רגוע יותר, להפסיק, כשאתה יודע שזה לא נכון. ואתה רואה עוד אנשים טיפשים כמוך עושים את אותו דבר. אתה מסתכל על עצמך במראה ואומר, אני בן 35, אתה היית יכול להגיע לדברים טובים יותר. אתה היית יכול להוציא את הרעיונות שלי, את הדברים שלי. אני מתעכב על משהו שמשאיר אותי כל הזמן בעישון מופרז, בלתי סופי. ועוברים 10 שנים. אתה יכול לדמיין את 10 שנים האלה בגיל 40. אולי יש לך אישה, אולי ילדים, אולי אתה רווק. בכל מקרה, כל אחד שתרצה לזמן על חייך יהיה מושפע מהדבר הזה כמוך. יצטרך לקבל אותך למרות שאתה מעשן. כי כך בחרת ואין מה לעשות. ופה אני לוקחת אותך בחזרה לאותה נקודה. אני אספור מ5 עד 0, ותחזור לנקודה השקטה הנעימה שממנה אתה רואה את הכל, את האופק. 5, 4, הנקודה שהיית בה קודם. 3, 2, 1. באותה בחירה, עכשיו ניקח ונחליט את מה שאתה כבר החלטת. את מה שהחלטת ברגע שאמרת אני רוצה. ברגע שאמרת שאתה מוכן לקחת את הטיפול הזה. שהרשית לי לעזור לך לקבל את מה שאתה רוצה לעצמך. זאת הנקודה שאנחנו נלך בה עכשיו. אתה יכול להרשות לעצמך ממש להיכנס לתוכה. זאת נקודה מחבקת, זאת נקודה נעימה. זה כמו כושר, היא לא סתם בגובה, היא לא סתם עולה.
צריך לפסוע בה ולהתאמץ. זה מאמץ מספק, הוא לא קשה, הוא מענה, הוא מפנק. זה מה שהופך אותו לכל כך קל, כי קל זה איפה שאתה טוב לעצמך, זה קל, איפה שאתה אוהב את עצמך. אתה מחליט לפסוע את הצעד הראשון שלך. 5, רגע שיספור עד 1, את צעדיך הראשונים. 4, 3, נשימה עמוקה, שאיפה. 2, 1. הנה אתה הולך את הצעדים הראשונים שלך ולהיות נקי, ממש נקי. שום פסולת לא נכנס, אפילו לא עשן קטן. מקדש של עצמך זה הדבר הכי קדוש, זה הגינה שלך. הוא ייכנס לכלוך קטן, הוא מתנקה והוא יישאר נקי. איזה כיף. אז בימים הראשונים הרגשת את זה קצת יותר, התחילו לעלות רגשות. הזכרת מה אכפת לך ממנו באמת, מה מפעיל בעצמך גם שמחה, גם עצבנות, גם רגש. ומזכיר לך ממה אכפת לך. תן לרגש להיות. הנה עבר שבוע. רק שבוע אתה כבר נשמע טוב יותר. רק שבוע ואנשים אומרים לך, מה עשית משהו? עשית שינוי כלשהו? לא יודע, אתה נראה יותר נקי כזה, משהו באור, קצת כזה. עובר שבועיים, כל הקרייבים שהרגשת לפני, אתה בכלל לא מרגיש אותם כמעט. אתה אולי נזכר שפעם היית משהו כזה, וזה מרגיש לך שריד של געגוע קטן. אבל החלטת לעשות לעצמך את זה קל ונעים. הבנת את זה, הבנת כמה אתה יכול לפרש את זה בצורה שתעזור לך לחוות את זה נעים יותר. כי אתה יכול לעשות את זה, כי אתה יודע איך. והנה אתה הולך שנה שלמה בלי לעשן. שנה שלמה קושי שמת לב שזה עבר. הבריאות שלך טובה יותר, אתה מתחיל לעשות ספורט, יש לך ריח טוב, אתה מסתכל על עוד אנשים סביבך שלא מעשנים, אולי מישהו שגם הפסיק איתך, אולי אחד שהפסיק לפני, אתה אומר וואו איזה כיף שאני חלק מהם, חלק מהאנשים שאכפת להם מהגוף שלהם, מעצמם, מהחברים, מאיך שזה משפיע, מהנשימה. אני יכול לדמיין יותר עתיד, כי אני יודע שאני בריא לזה. קישורים התחילו לחזור, נשימה נהיית ארוכה יותר, שלווה יותר, אתה ישן טוב יותר בלילה. חלומות חוזרים. הבית נקי יותר, מריח טוב. אתה נהנה להביא חברים מכל הסוגים. והנה עוברות להם 5 שנים. אתה כבר בן 35. הצלחת ללכת על הרבה מהחלומות שלך ומהיעדים שלך. כשהבנת שאתה יכול להחליט החלטה אחת פשוטה, להבין אותה, להבין איך לדבר על עצמך,
להבין מי אתה האמיתי ולהיות הפשטות שלך. אז הסקיל הזה תמיד נשאר עבורך בשבילך. ואתה מסתכל על עוד אנשים בגילך, אלה שמעשנים ואלה שלא מעשנים, ואתה פשוט רוצה לעזור לאלה שבתוך המלכודת הזאת. אתה מגיע בטוח ליותר דברים לעצמך, ליותר הצלחה, ליותר מימוש. אתה מדייק את מה שאתה רוצה. כי אם הצלחת את זה, אתה יכול עוד הרבה. והנה עוברות להם 10 שנים. 10 שנים שלא הכנסת לו סיגריה אחת. אף פעם לא אמרת לזה כן. לא היה אפשר לשכנע אותך. אתה יודע מי אתה. אתה יודע שזה בולשיט ומגיע לך יותר. שאתה יכול להיות רגוע ושמח ונינוח. שזה מי שאתה. אתה הוא הבן אדם הזה שאם הוא רוצה להיות בכושר, הוא בכושר. אתה הבן אדם שאם הוא רוצה לנשום עמוק, הוא נשם עמוק. אתה מי שירצה להחליט על הפסקה ויעשה הפסקה כי הוא רוצה הפסקה. לא כי הוא חייב להרגיע איזה משהו נפרד ממנו. שמכור. יש לידך עוד אנשים שגאים בך כמו אמא שלך. איזה יופי, 10 שנים זה ממש מחוץ לגוף שלך. אתה בכושר טוב, אתה מרגיש טוב. אתה הכי טוב שאתה יכול לנותן לעצמך. אתה חבר טוב של עצמך. ולפני שנחזור, אני אקח אותך לסיבוב אחרון. והנה אנחנו חוזרים לאותו נקודה שרואים בה הכל. התצפית המופלאה הזאת. ולרגע אני אקח אותך לפעם הראשונה שנתנו לך לעשן. תזכר את הסיגריה הזאת שאותו בן משפחה נתן לך בגיל כל כך קטן. אתה בכל זאת לקחת והכנסת. או מעט אחרי שפשוט לקחת מחברים ועוד בכלל לא היה טעים, אבל בכל זאת רצית. ותראה את עצמך ילד. תן לילד להסביר לעצמך בוגר למה הוא עשה את זה. למה הוא עשה את זה בהתחלה. מה זה רצה לתת לו. מה הוא חשב שזה ייתן לו. אל תשפוט, רק תקשיב. ובסוף תן לעצמך חיבוק ותמשיך. אני אתן לך 5 שניות לעשות את זה.
תן לעצמך של פעם חיבוק, תגיד לו שאתה מבין אותו, שאתה מבין אותו שהוא עשה משהו שאולי ענה לצורך כלשהו של פעם, אולי להתחבא או חברתית, אולי להיות יותר, והיום זה כבר לא באמת אותו דבר. היום אתה מרשה לעצמך להבין מה הצרכים החדשים שלך. כשתתעורר, בספירה שלי מ10 עד 0, אתה תרגיש אנרגיה חדשה שנכנסה אליך. זו אנרגיה שבאה להישאר ולחבק ולהיות שמה בשבילך. האנרגיה הנעימה הזאת זו אנרגיה שפשוט רואה את האופק, יכולה לדמיין את העתיד שלך כעתיד טוב ונעים, שתואם למה שאתה רוצה. זו אנרגיה של הגשמת חלומות. 10. אתה מכין את הגוף להתעורר. 9. אתה נותן לנשימה חדשה 8. להיות חלק ממך, המציאות עומדת להיות חלק טובה מהאני לך. הפנימי שלך. 7. 8. גל של אוויר חדש. 6. יותר הזדמנויות. ויותר נעים 5. בגוף שלך. ניקיון. 7. 4. אתה מרגיש שקצוצים ניחוחות חדשים. אותי 3. את המציאות. אנרגיה. 8. 2. שם לב למיטה, וחזרה לחתולה שלידך, אליי. או לא חתולה, 1. או מיטה, או מזרון, או כרית. בוקר טוב. 5. 4. 3. 2. בקרוב תפתח את העיניים, תהיה בכאן ובעכשיו. 1.